נעמה טוחפלד, בשעה טובה. סוף סוף חזרה אלינו. הואילה לחזור, לא, האמת שהמלחמה עיכבה את שובה, והנה היא שבה אלינו לחדש ימיה כקדם. אני טוענת שהמלחמה האמיתית קורית עכשיו אצלנו בפנים, ואין חיים אלא תורה, אז מה שנקרא, עושים קאמבק, ובגדול אף אחד לא ישבור אותנו. אמרתם, עם ישראל חי, מדהים אותי לראות איך כל פעם מחדש הפרשה היא העיתון הכי אקטואלי שיש. רוצים לקרוא את הניוז, מה שנקרא, את הכותרות הראשיות, פתחו את פרשת השבוע. אז אנחנו בפרשת ויחי, ויחי יעקב בארץ מצרים, ובמה עוסקת הפרשה, רבותיי? נו? במותו של יעקב. יש לנו כבר מה שנקרא מקרה קודם בתורה, של פרשה שנקראת על שם חיים, ומתארת פטירה, חיי שרה, ויהי ימי שני חיי שרה, 120, נפטרת. אז מה ההיגיון? לקרוא לפרשה על שם חיים, כשבתוך הסיפור יש לנו סיפור של פטירה, של מוות, של הסתלקות. אני חושבת שזה בדיוק מה שאנחנו חווים כרגע. איך אנחנו מוצאים את החיים בתוך כל המוות, בתוך כל ההרס, בתוך כל השמד הזה שאנחנו כרגע חווים. וזה מאוד מאוד מעניין לראות איך הפרשה הזאת, פרשת ויחי, היא לא רק אתוס אישי, לא רק סיפור אישי של יעקב ובניו במצרים, אלא הסיפור הלאומי שלנו כאן ועכשיו כרגע. מה אומרים המפרשים? אומר רשי, מקודם אמרתם עם ישראל חי, אז הנה, זה התחיל אצל יעקב אבינו במצרים. יעקב הרי נקרא ישראל. וכשבפרשת ויחי הוא מסתלק, הוא מברך את בניו, ולכל ילד הוא נותן, דרך אגב, רשי כותב שיעקב רצה על ערש דווי לתת את נבואת הגאולה, להתעלמה ממנו. כאילו פתאום קיבל בלק. הוא רצה לבשר להם את ביאת הגאולה, ביאת המשיח, ונהיה לו איזשהו בלקאוט, אז הוא נתן להם מה שנקרא את משימת חייהם, לכל אחד ואחד מהם. עכשיו, מה שאנחנו רואים בפרשת ויחי, זה בעצם איזשהו סיכום של כל חייו הפתלתלים והעקובים של יעקב, לא סתם הוא נקרא ככה, יעקב, עד שהפך לישראל. והיו לו המון צרות, והיו המון איסורים ורדפות. מרגע שהוא יצא מהבטן של אמא שלו, ואפילו בתוך הבטן, רק מאבקים, רק אתגרים, רק מלחמות, רודפים אותו, הוא נרדף, הוא מפחד, כל הזמן הוא נמצא בקונפליקט. מזכיר לכם מישהו? שלום. אז דווקא במצרים הגיע לו סוג של עדנה, ושם הוא רואה את בניו מולו, כולם שלמים, מיטתו הייתה שלמה, כך כתוב, שבניו עומדים סביב מיטתו וכולם צדיקים, והוא מברך אותם, הוא מברך גם את נכדיו, אפרים ומנשה, מסכל את ידיו ומברך אותם, ובעצם נותן לכל אחד מהם את המשימה האישית שלו עד לבוא המשיח. והגמרא אומרת על יעקב אבינו, יעקב לא מת, מה זרעו בחיים, אף הוא בחיים. זאת אומרת, זה בדיוק מה שנאמר פה לפני רגע, וזה פשוט מדהים איך הכל התחבר לי. מה הם חיים? כשאנחנו שואלים את עצמנו מה הם חיים, אנחנו צריכים לענות על השאלה הזאת קצת אחרת. אנחנו רואים אנשים צעירים שנכנסים לעזה, נכנסים לתופת, ללב המאפליה, ומה יש בפיהם? שם השם. הם הולכים להילחם בשם השם, גם אנשים, כמו שאמרתם מקודם, שמעולם לא פתחו ספר תנ"ך או סידור, או העלו על דעתם לשים תפילין. אני ראיתי פוסט של מישהו בפייסבוק שאומר שכל הפלוגה שלו, כולם הולכים עם ציציות, כולל החיילים הדרוזי. מדהים. כן. הם פשוט מרגישים שזה שומר עליהם, זה ליטרלי שומר עליהם. דרך אגב, כשאתה מזהה חיה לפי ציצית, אתה יודע שהוא משלנו. מדהים. אין חמאסניקים ציצית, וגם לא יהיה. אז מה זה אומר, מה זרעו בחיים, אף הוא בחיים? יעקב אבינו, אולי הגוף שלו עבר טרנספורמציה, נקרא לזה ככה. מה שאנחנו קוראים מוות. אבל האמת היא שיעקב חי יותר מאי פעם, והיום הוא חי יותר ממה שהוא חי אז במצרים. כי אנחנו מרגישים את החיבור המחודש הזה למקורות שלנו, לתורה שלנו, אנשים מתעוררים מ-2000 שנות גלות, ופתאום אומרים לעצמם, וואלה, אף פעם לא חשבתי שזה קשור אליי. והיום אני נאלץ, מה שנקרא, בטוב או שפחות טוב, להכיר את המקור שלי, להכיר את השורש שלי, להכיר את התפילות שלי, להכיר את הקדוש ברוך הוא, את מי שברא אותי, ואני בוחר בזה. הפעם זה בא מתוך בחירה, זה לא מתוך מצוות אנשים מלומדה, או למדנו בבית ספר, או אבא ואמא חינכו. הם רוצים את זה, הם בוחרים בזה, וכמו שאמרה פה שישבה רות, הם יחזרו מעזה עם בשורה אחרת. אנחנו לא נהיה אותם אנשים, אנחנו כבר לא אותם אנשים. אבל איך אומרים? אנחנו כבר בגלגול חדש. וזה מה שכתוב, יעקב אבינו לא מת. מה זרעו בחיים? אף הוא בחיים. אנחנו בחיים, אנחנו שומרים את זרעו של יעקב. יפה. אנחנו התגברנו על עשיו, אנחנו נתגבר גם על האויבים שלנו, וכל זה בשם השם. מה שכתוב, עם ישראל חי, זה בדיוק זה.
ויחי יעקב בארץ מצרים, גם במצרים, גם בקושי הכי גדול, יעקב חי. ואנחנו נחיה, ואנחנו ננצח, ואנחנו גם נראה את הגאולה. כל מילה. אמן. אמן. תוכפל, טוב שחזרת. כיף לחזור. כן.